כוכב ים, רינה גרינוולד, שלום לך. שלום. ספר חדש, וחייבים לומר שזה ספרך הרביעי. נכון? אז הפעם בחרת סיפור משפחתי. כן, האמת שכל הסיפורים שלי משפחתיים. את אוהבת לכתוב על משפחה, והפעם בחרת על אחים ועל מערכת היחסים. אחריות, אהבה, איך כן, זה עובד אז העניין הזה? זה לא פשוט. כן, כתבתי בעצם על אחאות, מה שנקרא. זה נושא שככה די מעסיק אותי, ואני חושבת עליו הרבה גם בגלל הילדים שלי, גם בגללי, ובכלל, על המקום של הילד במשפחה ועל על כל האינטראקציה שלו עם אחיו, שבעיניי מאוד משפיעה על הקשרים שלו אחר כך בעתיד עם אנשים אחרים. ואני התרכזתי פה באיזשהו מקרה, הייתי אומרת, איזשהו טריגר שמעורר את כל העניין הזה, את כל מערכת היחסים בעצם, ומאפשר לגיבורים, יש שני גיבורים בסיפור, מאפשר להם להתמקד ביחסים שלהם זה עם זה, והייתי אומרת לצמוח מהם. אני לא רוצה לעשות ספוילר, כי אמרו לי שזה ממש סיפור מתח, שלא התכוונתי בכלל לכתוב כזה, אבל זה מה שקורה לא, בעצם. העלילה פחות חשובה, כי ברור שהיא חשובה, כי זאת הסיבה, אבל את לוקחת סיפור של אחים שהקשר ביניהם נוצר בגלל איזה משהו שקרה בתוך הסיפור. זאת אומרת, אם זה היה מושתת על יחסים רגילים, לא בטוח שהם היו ביחסים כאלה הדוקים. נכון, יש אח אחד שהוא נחשב לאח החלש יותר, זה האח הקטן, שהוא ילד קצת משונה, יש לו כל מיני קשיים, ולכן האח הגדול אמור לקחת עליו איזושהי חסות, בעיקר אחרי שהאימא הולכת לעולמה, והיא בעצם מטילה על האח הגדול לשמור על האח הקטן. עכשיו, זה בכלל לא בטוח שהאח הקטן זקוק לחסות הזאת, כי הוא אמנם ילד אחר קצת, אבל בתחומו הוא מצליח מאוד. זאת אומרת, הוא מדריך באיזושהי פנימייה, הילדים מאוד אוהבים אותו, הוא מצא לעצמו איזשהו אפיק שבו הוא באמת מבטא את הכישרונות שלו, אבל באיזשהו אופן תמיד הוא נשאר האח הקטן והלא מוצלח. האח הקטן שיש הוראה לשמור עליו, זאת אומרת אימא שיש, אמרה לשמור עליו ובעצם האח הגדול רואה פה אחריות, אבל משהו עדיין לא דוחף אותו לעשות את זה לגמרי. משהו לא דוחה. אני בעצם, אם היית שואל אותי מי הגיבור האמיתי של הסיפור, הייתי אומרת לך שזה האח הגדול, כי האח הגדול, אני בעצם מתמקדת בו פה בקשיים של האח הגדול ובכל ההתלבטות שלו, באיזה אופן הוא שומר על אחיו, ועל העול הבאמת הכבד מאוד שמונח על כתפיו. עכשיו, זה נכון שיש מקרים שבאמת האח הגדול צריך לטפל באח הקטן, או צריך, או כאילו מוטלת עליו האחריות הזו, בעיקר כשההורים הולכים לעולמם, אבל הרבה פעמים קורה במשפחות, אני חושבת שבכל משפחה זה ככה, כשיש כמה ילדים, תמיד יש ילד אחד שההורים חושבים שצריך יותר לעזור לו, ומטילים את זה על אחד מהאחים, ובדרך כלל זה אח הבכור, שעליו מטילים את המשימה הזאת. פה במקרה יש רק שניים, אבל לפעמים יש משפחות יותר גדולות, שיש מה שנקרא הכבשה השחורה של המשפחה. איך הוא רואה את זה, האח הגדול? איך הוא מקבל את המשימה הזאת? זה דבר שברור לו, הוא עושה את זה כי הוא רוצה את זה, או רק בגלל שאמרו לו? אתה מדבר על האח הגדול, איך הוא מקבל את המשימה הזאת? המשימה הזאת מאוד קשה לו, והעובדה היא שהוא די מתחמק ממנה,
למזלו הרע או הטוב, יש לו אישה שבעצם לוקחת על עצמה את התפקיד הזה, המטפל, והיא מטפלת, היא אשת סודו של האח הצעיר, שיש לו כל מיני קשיים. הוא ילד, הוא בן אדם מסובך, אבל הוא לא כזה שצריך כל הזמן לטפל בו. הוא פשוט גם בעצם מתמסר לסטיגמה הזאת שמונחת עליו, והיא מובילה אותו בחיים. זאת אומרת, הוא גם רואה את עצמו כמישהו שצריך לטפל בו, למרות שזה ממש לא ככה. והאח הגדול די סובל מהתפקיד הזה, והוא ברוב המקרים מתחמק ממנו, אבל קורה איזה מקרה קשה, שמכריח אותו באמת להתייצב מול התפקיד הזה שהוא אמור היה לקבל על עצמו. הוא מלא רגשי אשם, והוא עושה עם עצמו מין מסע כזה שבסוף, נורא קשה לי לדבר על הסיפור בלי לעשות ספוילרים, אבל לא, אין פה שום חשש, הוא פשוט מסתבך, הוא נמצא בחקירה של השלטונות, וזה משהו מאוד מאיים, ופתאום האח הגדול מבין את המקום שלו בחיים. הוא מבין את ונראה. המקום, כן, אבל הוא גם כשהוא מבין את המקום, הוא לא ממש נרתם לעניין. הוא רק בסוף הספר, הוא פתאום מבין שכל מה שקרה עד היום בעצם היה צריך לקרות אחרת. זאת אומרת, היה צריך להפוך את היוצרות, או הוא מתגלה בעצם יותר בחולשתו, כאח החלש יותר. לא כאח החזק יותר שעוזר למי שהטילו עליו את הכתם הזה שהוא פגוע וחלש ולא יכול. רינה, מאיפה את לוקחת את זה? כי זה סיפור שדי מאפיין משפחות, וכמו שאמרת, תמיד יש את המערך כוחות הזה, שיש את החזק יותר, את החזק פחות, או חזקה יותר וחזקה פחות, זה לא משנה, כי זה יכול להיות גם אצל החיות, או גם בין אח לאחות, או אחות לאח, נכון. העניין הזה, והעניין של לקיחת האחריות. מה תראה, הרגע שהאח הזה, או האחות, לוקחים אחריות. אני חושבת שבספר יש קטע שבו האח הגדול שואל את עצמו, מתי הפך הילד החמוד הזה, שנולד כשהוא היה בן 12 כבר, מילד כל כך נחמד, חמוד, חכם ומוצלח, לילד בעייתי? הוא שואל את עצמו את השאלה הזאת. הוא לא כל כך יודע לשים את האצבע על הנקודה הזו. אבל יש שם, המשפחה הזאת היא משפחה מורכבת, כיוון שיש שם אבא שבעצם דוחה את האח הקטן. והוא דוחה אותו בעיקר כי הייתה לו משפחה קודם, הוא ניצול שואה, והילד הזה, הקטן שנולד, מאוד דומה לילד שהיה לו וכבר לא חי, הוא נספה בשואה. והוא פשוט לא מסוגל להתקרב אל הילד שלו, החדש, שנולד לו אחרי השואה. שאלה מקרים, אני חושבת, די אופייניים לניצולי שואה. הרבה מהם מנסים לא ליצור קשר עמוק עם הילדים שלהם, מתוך חשש שהילדים שלהם ייעלמו יום אחד. זה מקרה קיצוני במיוחד, כי הוא מזלזל בו, והוא לא מאמין בו, והוא באמת הופך אותו לחצי נכה רגשית ביחס שלו, האבא לבן. והבן הגדול מאוד מושפע מזה. הוא מושפע מהיחס של אבא שלו לאחיו הצעיר, והוא גם רואה אותו כבעייתי. מתי זה קורה בדיוק, זה לא לגמרי ברור. כן, אבל מה שעולה בתוך הקריאה בספר זה באמת העניין של מתי לוקחים אחריות. זאת אומרת, כי הרבה פעמים במשפחות שקרו דברים לא נעימים,
אז אומר מישהו, וויש, יכולתי למנוע את זה, יכולתי לעצור את זה. הספר הזה גם מעלה סוגיות משפחתיות מאוד חשובות, שכדאי לטפל בדברים בזמן, ולא רק קורית איזה קטסטרופה. זה נכון, אבל הספר הזה, אם שמת לב, הוא מתרחש, העלילה מתרחשת בערך בשנות ה-70. וההורים הם ניצולי שואה, ויש הרבה פחות מודעות לדברים האלה, לטפל בבעיות מהסוג הזה. למרות שהאימא, יש לה איזה היגיון בריא, היא אומרת, אין לו בעיה, הוא יסתדר. זאת אומרת, הוא לא ילד בעייתי, היא רואה בו דווקא את הדברים הטובים. אין לו חברים כי החברים לא מעניינים אותו, הוא ילמד לקרוא כשיעניין אותו, כשמשהו יעניין אותו, וזה באמת, זה מה שקורה. זאת אומרת, הוא לא קורא עד כיתה ג' ופתאום בכיתה ג' הוא מתחיל לקרוא, כי משהו נורא מעניין אותו ומתחיל לקרוא סיפורים על הטבע או משהו כזה. ואתה שואל, מתי לוקחים את האחריות או מתי משנים אותה? אין, האח הגדול לא לוקח אחריות. לא לוקח אחריות, הוא מתחמק מאחריות. כי לא שמים את זה על השולחן באופן הזה. הוא בעייתי, הילד בעייתי, האח מתחתן עם אישה שהיא מאוד מטפלת מטבעה, והיא בעצם לוקחת על עצמה את האחריות. זאת אומרת, כל מה שקורה מגיע אליה. ולא אל בעלה, שהוא בעצם היה צריך לטפל בכל. איך הגעת לזה? למה, כמו שאת אומרת, זה ספר רביעי ואת מתעסקת עם החיים, הספר הזה יצא בהוצאת שתיים, והספר הקודם גם הוצאת שמה באותה הוצאה. הוצאתי, כן, שלושה ספרים בהוצאת שתיים וספר אחד בהוצאת כנרת. הספר הראשון שלי היה בהוצאת כנרת, ואחר כך עברתי להוצאת שתיים. מאיפה לקחתי את זה? מהחיים. מהחיים. זה שאני מסתכלת על משפחות, אני מסתכלת על אנשים. והסיפור הזה הוא גם, יש לו קשר למציאות, הוא היה מין מקרה כזה. לא אחד, אני חושבת שהיו הרבה מקרים כאלה של מדריכים שהאשימו אותם בפגיעה מינית בחניכים. הנה, כבר קלקלתי. לא, אני לא חושב שקלקלת, הספר הזה כתוב קולח ונכנסים בו והכל בסדר. כן, וזה באמת סיפור מהחיים, זה לא משהו ספציפי שאני יכולה לשים עליו את האצבע ולהגיד, פה היה כך או כך. אני רואה את זה במשפחות. למה כוכב ים? כי הילד מאוד אהב כוכבי ים. הוא היה הולך לים ואוסף כוכבי ים, והוא בעצם כוכב. הוא בעצם כוכב. הוא לא ילד פגוע, הוא כוכב, מסוגו. את אומרת, הוא אוהב ללכת לים לחפש כוכבי ים, ואת אומרת שבעצם הוא אימץ את הדפוס הזה גם בעיניים שלך, או גם בעיניים של עצמו. כן, הוא מאוד מאוד אוהב לשוטט בטבע, הוא אוהב טבע, גם אני מתארת שם שהוא התחיל לקרוא, אז הוא התחיל לקרוא אנציקלופדיות של טבע ולצייר את כל, הוא היה אוסף בעלי חיים, בהתחלה הוא היה הולך לשדות ואוסף לטאות וצבים וכל מיני ושם אותם בקופסאות, הוא אוהב את זה, וגם כוכבי ים, כי הוא גר ליד הים. ואני חושבת שהוא כוכב מסוגו, כוכב מנצנץ. ולא כל בן אדם שהוא שונה והוא אחר, הוא בעייתי. הוא יכול להיות גם כוכב. זאת אומרת, גם האדם האחר שהוא שונה ומוגדר על ידי אחרים כבעייתי, הוא בעצם כוכב. הוא כוכב בפני עצמו וגם בפני סביבתו. כן, במקרה הזה הוא גם היה באמת כוכב, כי הוא היה מאוד אהוד. ומאוד מבין, ומאוד בן אדם, ומאוד מוכשר. אז הוא גם היה כוכב בעיני הסביבה. וזה אומר שמשכו, שברגע שאתה הופך להיות כוכב, גם מתחילים לחפש את הכוכבים,
ואנחנו לא נכנסים לדעת כן, לא, אבל עובדה שכאלה שהם בולטים, גם נדבקים אליהם סיפורים. זה נכון. זה נכון. במקרה הזה זה נכון. את מזוהה איתו לגמרי, נכון? עם האח הקטן, או עם האח הגדול, או עם שניהם. תראה, אני מזוהה עם שניהם, כי אני יכולה להרגיש את האח הקטן, אבל אני אחות גדולה בעצמי, אז אני יודעת מה מרגישים אחים גדולים לפעמים כלפי אחים קטנים. לא שאצלנו היה כזה דבר, אבל באופן טבעי על האח הגדול מוטלת יותר אחריות בבית, בגדילה, אז אני מכירה את זה. מכירה את זה מבפנים. אני יודע שאת לא באה מצד דידקטי, אבל בכל אופן הספר הזה כן נותן פה איזה מסר. את בכלל גם התחלת לכתוב יחסית מאוחר, נכון? זה... נכון, נכון. אני, כן. אני לא התחלתי לכתוב כל כך מאוחר, או שפרסמתי נורא מאוחר. אני כתבתי הרבה שנים, והיו לי הרבה חומרים, וכשהתחלתי לפרסם, הספר הראשון שלי שיצא, אז כבר הייתי בשוונג, ואז למעשה משנת 20 הוצאתי 4 ספרים. וואו, זה עבודה פורייה, זה אומר שחיכית הרבה זמן, עכשיו את מתחילה להוציא את הכל. כן, לייט בלומר מה שנקרא. כן, את קיבלת גם פרס ראש ממשלה ליוצרים בראשית דרכם על על הספר הראשון, שבטח נכון. זה נתן עוד איזה בוסטינג, נתן עוד איזה דחיפה גם בשבילך, וזה דבר טוב מתישהו להתחיל לכתוב. בכלל לכתוב זה דבר טוב. תראה, אני מסתובבת סביב העניין הזה כבר הרבה מאוד שנים. קודם כל למדתי ספרות, ועשיתי גם תואר שני בספרות, ולמדתי, הייתי בכל מיני סדנאות של כתיבה, ולמדתי, הייתי התואר השני שלי עשיתי בבן גוריון, ששם היה מסלול, אחד ממסלולי הכתיבה הראשונים, אני חושבת. בסוף סיימתי גם עם תזה, אבל הייתי בעניין כל הזמן. ואני זוכרת שהייתה לי הרבה שנים התלבטות מה בדיוק, כאילו, במה לעסוק, מה את עושה, השאלה הזאת, מה את עושה. ובסוף הגעתי, זאת אומרת, התחלתי עם ספרות כשהייתי מאוד צעירה, ואני ממשיכה בזה. אני הגעתי לשם שוב, זה מין בסיבוב. כן. יש שאלה שהיא שאלה שיכולה להיראות כשאלה לא לעניין, אבל כן זה מסקרן אותי. כי הרבה פעמים אני נתקל באנשים שאומרים, אני כותב, אבל אני נתקע. אני נתקע, או אני נתקעת, כי, ואתה רואה שמתקנים כל משפט וחוזרים, ואז מתייאשים קצת ועוזבים את הדברים, ואחר כך שוכחים מה התכוונו. איך עוברים את זה? אני חייבת להגיד שזה לא קרה לי המון פעמים, אבל אני למדתי שלפעמים אני אומרת, אוקיי, אז מה אני אכתוב? מה אני יכולה לכתוב על זה? ואז אני מתיישבת, ואני מתחילה לכתוב, ובאופן פלאי ממש, אני לא יודעת להסביר אותו, זה מתחיל לבוא. כאילו, אסור להתייאש, אסור להגיד, עכשיו למשל אני התחלתי לכתוב משהו ואני אפשר להגיד שאני די תקועה איתו כי יש לי כמה מסלולים שאני יכולה ללכת בהם בספר הזה. אני לא כל כך יודעת לאיזה מסלול ללכת, אבל כל פעם שאני ניגשת לטקסט אני כותבת עוד ועוד. מה יצא עם זה בסוף? איך אני אסדר את זה? איך זה יהפוך להיות סיפור? אני לא יודעת. אבל הכתיבה זה כמו, אני פעם השוויתי את זה להנקה. ככל שאתה מניק יותר, ככל שאת מניקה יותר, אתה לא מניק כמובן, ככל שאת מניקה יותר, יש לך יותר חלב. ככל שאני כותבת יותר, זה יוצא. זה פשוט יוצא. כן, וגם בקצה, ההוצאה יש את העורך או עורכת, במקרה שלך זה אורנה לנדאו, שאם משהו זז קצת ימינה-שמאלה, בטח מאירה, ואז מתחיל הדו-שיח עם העורך, האם הוא צודק, או היא צודקת, או אני צודקת. כן, התמזל מזלי
ואורנה לנדאו היא פשוט סוג של גאון, הייתי אומרת. ואני מאוד נכנסת לראש שלה, וכשהיא אומרת לי משהו, אני בדרך כלל מקבלת את זה. אני לא זוכרת, היו מקרים מעטים שאמרתי לה, תשמעי, את זה אני רוצה להשאיר, אבל אם קורה כזה מקרה, אז אף פעם אנחנו לא מתווכחות, כי אני מסבירה לה למה אני רוצה להשאיר את זה, ואז היא משתכנעה. אבל אני יודעת שהרבה פעמים עם עורך יש ויכוחים די סוערים. אנשים מתלוננים שהעורכים בוחקים להם ספרים שלמים, אבל באמת החוויה שלי היא חוויה טובה של הקשר עם העורכת. אני שואל כי הרבה פעמים כשכותבים אתה מתאהב בטקסט. יש איזה קטע שאמרתי שיש חרדות, אבל מצד שני, אחרי שכתבנו, אנחנו מתחילים לאהוב, אפילו להתאהב, ומישהו בא ואומר, או מישהי אומרת, רגע, המשפט הזה לא טוב. וואו, אתה פוגע באהוב ליבי, אהובת ליבי. תראה, אם אתה מקבל, קודם כל צריכים שני תנאים לתחושות האלה. תנאי אחד זה, אתה צריך לסמוך על העורך שלך ב-100%. ואני שוב אומרת, התמזל מזלי שיש לי עורכת שאני ממש סומכת עליה. שאם היא אומרת זה לא טוב, או אל תכניסי את זה, או לא כדאי, אני מקבלת את זה ואני סומכת עליה, ואחר כך אני תמיד רואה שהיא צודקת. דבר שני, אני כבר באמת די ותיקה בשטח הזה, ואני יודעת שהרבה פעמים, דווקא כשאתה נורא מתאהב במשהו, הוא לא טוב. הוא לא טוב כי הוא או שהוא רגשי מדי, או שהוא שמלצי מדי, או שהוא... אני מכירה את הדבר הזה. אני מכירה את הדבר הזה. אני יודע שבבית ספר לאומנות, אני חושב שזה בבצלאל קרה, שאמרו לסטודנטים ולסטודנטיות, תציירו יום שלם מציירים, ואחר כך נותנים ביקורות, כמה שזה היה טוב ואיזה יופי, ואז אומרים להם, אוקיי, עכשיו תיקחו ותקראו את העבודה, תזרקו אותה לפח. למה? כדי שלא תתאהבו. זאת אומרת, זה מין ניסיון כזה להגיד, עשית היום משהו, מחר תעשה אותו יותר טוב. זה קשה קצת. כן. תראה, אני לא יודעת איך זה בציור. כיוון שיש לנו מחשב והכל מתויק במחשב, אז אנחנו לא נזרוק. אבל יש לי הרבה דברים שכתבתי שהם פשוט מאוחסנים איפשהו, ואני, אתה יודע, אני קוראת את זה אחרי הרבה זמן, ואני אומרת, או, פה יש איזה משפט שאני יכולה להשתמש בו. אני בטח לא אזרוק דברים שכתבתי. לכל דבר יש ערך, לכל דבר יש ערך. אתה גם כשאתה קורא דברים ישנים, אתה גם יכול להבחין בהתקדמות שלך, לראות איפה שפעם כתבת באמת לא טוב. אתה יכול כבר להסתכל בעיניים של עורך על מה שאתה כותב, ואני חושבת שזה תהליך מאוד חשוב. אסור לזרוק, אסור לזרוק, ואני מתפלאה שעושים את זה גם בציור. אוקיי, יש כל מיני שיטות, פעם היו אומרים תקפוץ לבריכה של מים קפואים ואז תהיה מחוסן, זו תפיסה כזו, תפיסה אחרת, יש תפיסות יותר קשוחות, פחות קשוחות, והיום כשאת כותבת את מרגישה משוחררת, את יושבת לך גם רינה עורכת ואומרת, רינה תזוזי קצת ימינה שמאלה, את לא בכיוון, יש איזה מנגנון כזה? פנימי. תראה, אני, העניין של שחרור הוא מאוד מרכזי בכתיבה. כי הרבה פעמים יש לך חשק להתפרע, ולכתוב דברים לא אתיים כל כך, או דברים שיכולים לפגוע באנשים. יש איזה שומר פנימי, ואולי זה לא טוב, אולי זה לא טוב, אבל אני יודעת שלי יש לי. שבעצם כל הזמן עוצר אותך, או עוצרת אותך. כן, אני לא אגיד שאני לגמרי משוחררת בכתיבה. היית מציעה שמי שכותב או כותבת שיהיו משוחררים לגמרי, ולתת דרור
למה שהלב כותב? אני חושבת שכן. אולי זה יגיע פעם, אבל אני חושבת שכדאי להיות משוחרר. כן. כדאי להיות משוחרר. אני חושבת ש... אני פעם היה לי איזה מישהו שהייתי בסדנה שלו, אז הוא אמר משהו כמו, תכתבו באופוריה ותערכו בדיפרסיה. כאילו, תצאו עם כל מה שיש לכם, אחר כך תפעילו את המבקר הפנימי. כן, אני חושבת שזה טוב, אני לא הגעתי לזה, אבל אולי אני עוד אגיע לזה פעם. יש לאן לשאוף. נכון. יופי. רינה גרינוולד, כוכב הים. כוכב סיפור, ים. כוכב ים. סיפור מופלא, שקוראים אותו ובעצם מנסים למצוא את עצמנו בתוכו. תודה רבה. תודה רבה גם לך ובהצלחה. תודה.